תתביישו לכם. תתביישו לכם. כולכם תתביישו, אתם בושה למדינה הזאת. יושבים פה ונהנים מההטבות של ישראל, לכו לעזה! לכו לעזה! אנחנו נעמוד גם השבוע, אנחנו עומדות בשקט ולא צועקות סיסמאות לזכר ובהתנגדות לטבח המתמשך בעזה. יש ניסיון מאוד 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 חזק לייצר מחנאות, ופשוט בוא לא נשחק לדבר הזה, כאילו כזה, בוא נוכיח שאפשר להרגיש חמלה כוללת. להבין את ההכחשה שקורית עכשיו ייקח לנו דורות. המטרה שלנו היא להעיר איזשהו משהו בפנים.